שלום וברוכים השבים, אני ארתור ואנחנו ממשיכים את המדריכים. בחלק הזה אנחנו נדבר על גודל ההקלטה ועל ההקלטה עצמה. וידאו או התמונה שאותה אנחנו רואים זאת אבן יסוד השנייה בסקרינקאסטינג, לכן חשוב מאוד שתצא איכותית וטובה. יום אחד אני נפגשתי עם אחד האנשים שאמר לי שהוא מקליט על גודל 1920 ועל 1800 פיקסלים. זה לא נכון וזאת הטעות הכי גדולה שסקרינקאסטרים עושים. למה? בגלל שאיכות הוידאו חייב להיות תואם לא רק לעצמכם, אלא גם למשתמשים אחרים, ככה שגם מסכים הקטנים יותר יוכלו לראות את זה. אמנם אני מקליט על איכות ועל גודל 1080 על 720 פיקסלים, ומי שרואה אותי ביוטיוב סביר להניח שבאופציות שלו הוא יראה מקסימום 720p, זה בגלל שההקלטה שלי היא כזאת, ולא בגלל שגודל המסך שלי הוא כזה. גודל המסך שלי הוא 1920 על 1080p, זה אומר Full HD. הסיבה שאני לא מקליט על הגודל הענק הזה זה בגלל שלא רק אני משתמש בווידאו הזה אלא גם אנשים אחרים. בסופו של דבר הוא לא מיועד בשבילי אלא גם בשביל אנשים אחרים, והוא מיועד בעיקר בשביל אנשים אחרים. לאן אני מוביל? ההקלטה היא לא רק נצפית במסך גדול, צופים אותה גם במסכים הקטנים יותר. המסכים הקטנים יותר לא יוכלו לראות את ההקלטה שלכם בצורה איכותית יותר וטובה יותר. לדוגמה, אתם מסבירים משהו על טקסט, אז כאן אתם יכולים לראות את הטקסט, אבל נניח ועכשיו אני הקלטתי בל 1920 על 1080p ואני מכניס אותו למסך קטן, יהיה כבר יותר קשה לראות את הטקסט והוא יראה אצלי בצורה זוועתית. למה? כי התמונה פשוט מצטמצמת לגודל קטן יותר. אם יש לכם מסך גדול שהוא תומך בפול HD, זה לא אומר שאתם צריכים להקליט בפול HD. זה מעיד על כך שיש לכם יותר שטח הקלטה ומשחק ושטח למשחק עם הרבה תוכנות בו זמנית, ככה שאתם תוכלו להקליט את הסקרינקאסט הטוב ביותר, כגוון שאתם יכולים להעמיד לעצמכם מסכים מחוץ להקלטה ולקרוא משם טקסט, ככה שלעזרים שלכם יהיה יותר מקום. אם אתם עובדים כמוני על מולטיסקרין שיש יותר ממסך אחד, זה עוד יותר טוב, כיוון שאתם יכולים לקחת את העזרים ולגרור אותם למסכים אחרים וגם להקליט בפעולה אחת בלבד. רקע המסך. המסך חייב להיות עם רקע מופשט. מה זה אומר? בדיוק כמו אצלי. אם אני אדבדב בין הרקעים שיש לי כאן, אתם יכולים לראות רקע שהוא מופשט. נעבור לרקע הבא. נעבור לעוד רקע. נעבור לעוד רקע. אתם תוכלו לראות שהרקע שלי הוא מופשט. אין לי פה ציור של איזה גולגולת שעולה באש. בסופו של דבר, את הוידאו שלכם יראו הרבה אנשים. יש אנשים שלא ירצו לראות את זה. בנוסף לכך, זה מפריע מאוד לקרוא את השם של הקובץ, כמו שאצלי כרגע נמצא קובץ על שולחן העבודה. כדי למצוא את הרקע המתאים ביותר, אתם פשוט יכולים להיכנס לגוגל, להריץ כאן מילת חיפוש Blur Wallpaper, ואתם תוכלו לראות כל מיני רקעים שהם מופשטים. לדוגמה, הרקע הזה. אם אתם נכנסים לאחד הרקעים, אתם מקבלים את הרקעים הדומים לו, ככה שאתם יכולים למצוא את כל הרקע פחות או יותר בצבע שאתם רוצים, ולשים אותו לשולחן העבודה שלכם. במידה ואתם עובדים עם מחשב אחד, וזהו מחשב האישי שלכם, אתם יכולים אפילו ליצור משתמש בווינדוס בנפרד, רק להקלטות, ככה שעל שולחן העבודה שלכם לא יהיו כל מיני קבצים או איזה שהם קבצים אחרים שאתם לא רוצים שיכנסו לוידאו. חשוב מאוד שגם הקבצים שנמצאים אצלכם על שולחן העבודה לא ייכנסו לתוך הוידאו. למה? כיוון שאנחנו לא רוצים להראות את כל הקבצים שלנו למשתמש כדי לבלבל אותו, אנחנו לא רוצים לדעת שמה נמצא אצלנו בשולחן העבודה ובמה אנחנו משתמשים בכלל. יכול להיות שיש לכם אפילו תמונה פרטית על שולחן העבודה ואתם לא שמים לב. למי שעובד עם מסך קטן או מסך אחד, יש לי טיפ אחד קטן לתת לו. איך אנחנו בעצם יכולים להחביא את כל הקבצים שלנו על שולחן העבודה? אם אתם עובדים מערכת הפעלה 7 או 8, כאן יש לכם בקליק ימני תצוגה. בתצוגה יש לכם את האופציה הזאת, הטקסט מלא שולחן העבודה. אם אתם לא בוחרים ומחבים את האופציה הזאת, אתם לא תראו שום סמל על שולחן עבודה. שולחן עבודה שלכם יהיה ריק. אם אתם רוצים להחזיר, פשוט בצעו את אותה פעולה רק בדרך ההפוכה. כך אתם תוכלו לראות את הקבצים שלכם על השולחן העבודה. את ההקלטה אתם יכולים לעשות עם כל תוכנת ההקלטה שאתם רק רוצים. חשוב מאוד שהתוכנה תתאים לצרכים שלכם. רצוי גם לא לבחור תוכנה זולה ופשוטה או חינמית שלא מכילה בה אופציות לעריכה. חשוב מאוד שגם בתוכנה יהיו אופציות לעבודה עם וידאו כדי שתוכלו להוסיף עזרים. אם אין לכם 450 דולר לבזבז על קמטסיה סטודיו, אתם יכולים להיכנס לגוגל ולמצוא את התוכנה שנקראת SVID. זו תוכנה כמו קמטסיה סטודיו, רק שהיא בצורה חינמית. היא מכילה הרבה מאוד מהאופציות ומאוד טובה לעריכה ולאלה שיוצאים סקרינקאסט. והכי חשוב, היא חינמית. ועכשיו אנחנו בעצם נדבר על מעברונים. בקמטסיה סטודיו יש הרבה מאוד מעברונים, לדוגמה כמו המעברון הזה. חשוב מאוד לא להשתמש במעברונים כמו זה או זה. בגלל שא' הם לוקחים הרבה מאוד זמן, 2. הם עושים סחרחורות למשתמש. בסופו של דבר אנחנו לא רוצים להראות את כמה שהתוכנה שלנו פונקציונלית, אנחנו רוצים ליצור את הוידאו הטוב ביותר. לכן אנחנו משתמשים בשתי סוגי מעברונים, המעבר הלבן והמעבר השחור.
זכרו, כמה מעברונים לא יהיה, זה אופן מעברון הקלאסי ביותר, והוא הנפוץ ביותר, והוא הטוב ביותר. בנוסף לכך, אם אתם יוצרים וידאו כבר, ואם אתם מסתסקים בסקרינקסט, חשוב מאוד שלא יהיה לכם מוזיקת רקע כמו רוק אנד רול כבד או מטל, כי לא כל האנשים אוהבים את זה. בנוסף לזה, זה מוציא מהריכוז. יש הרבה מאוד אנשים שנכנסים ליוטיוב, וגם אני נפגשתי בזה, שברגע שאני נכנס לאיזשהו סרטון, אני שומע מוזיקה מאוד מאוד רועשת. אני לא אוהב רוק אנד רול. מה שאני עושה פשוט, אני יוצא מאותו סרטון ואני לא ממשיך להסתכל אותו, אז פשוט חבל על העבודה שלכם. אופציה השנייה שמשתמשים בה, רק כדי לא לדבר, היא בעצם אופציה לכתוב. לא הרבה אנשים אוהבים לקרוא בזמן הסקרינקאסט. אני גם לא אוהב לקרוא. אני אוהב להיכנס למדריך וידאו ופשוט לצפות בו. לשמוע ולראות את הוידאו. אני לא אוהב להתחיל ולשבור את הראש על מה בן אדם כתב שם, כיוון שאני גם צריך להסתכל על הכתוביות וגם להסתכל על הוידאו שלכם מה בדיוק אתם עושים. בן אדם לא יכול להסתכל על שני מקומות בו זמנית, הוא יכול להסתכל על מקום אחד בלבד, או שהוא קורא את האותיות שלכם או שהוא קורא את הכתוביות שלכם. ככה שאם אתם משתמשים בסוג כזה של מדריך, רצוי כבר שתפרשו מראש. נקודה נוספת להקלטות היא ליצור איזושהי רשימת נקודות של המדריך שלכם. חשוב מאוד שאתם תדעו ישר על מה אתם מדברים. אתם יוצרים רשימת פעולות והסברים שאתם רוצים לתת לבן אדם על ידי רשימת נקודות. אל תיתנו הסברים לעצמכם בדף שהם מאוד מאוד ארוכים, כי אתם לא תצליחו לקרוא אותם. חשוב מאוד שתמשו בכפתור פאוז במקום לעצור את הוידאו או לחשוב בכל או להתחיל לחפש על מה אתם תעשו ותמשיכו את המדריך. בנוסף לכך, הרשימה הזאת תעזור לכם להתמקד בנושא העיקרי שעליו אתם רוצים לדבר ולא לסטות לנושאים אחרים. בנוסף לכך, הטקסט ברשימה הזאת חייב להיות גדול, ככה שתוכלו להביט, להעיף מבט פעם אחת ולראות על מה אתם מדברים, ככה שאתם לא תצטרכו להתעמת עם הדפים שלכם, וחשוב מאוד שהם יהיו מול העיניים שלכם. אם עשיתם טעות, רצוי גם להקליד אותה עוד הפעם. אל תתביישו. אל תתקמצנו. אם עשיתם טעות במהלך הקלטה ואתם רוצים לתקן אותה, פשוט תעשו את אותה פעולה, ובזמן העריכה פשוט תחתכו את החלק שאתם לא רוצים שיופיע במהלך הוידאו. חשוב מאוד שגם אתם לא תיתנו הסברים והקדמות ארוכות מדי. אנשים לא אוהבים הסברים והקדמות. אם אתם תיתנו הקדמה מאוד מאוד ארוכה ותתחילו להסביר על מה אתם הולכים לעשות, ובערך שתי דקות אתם תסבירו רק על מה אתם הולכים לעשות, אותו בן אדם כבר סביר להניח שסגר את הוידאו שלכם ולא רוצה לצפות בו יותר. עכשיו חשוב שתעברו לעיקר. את ההקדמה ואת הסיכום מעדיף לתת בסוף, ככה שאחרי שהמשתמש יסתכל את כל הוידאו שלכם וזה עניין אותו, רוב הסיכויים שהוא יישאר את שתי דקות האחרונות האלה להקדמה ולסיכום. חשוב מאוד גם להשתמש בשפה גבוהה ולא בכללות או בסלנגים כמו יאללה ואחי ונו כבר. חשוב מאוד שהשפה שלכם תהיה גבוהה, כי בצורה כזאת אתם מעבירים לצופה את הרושם עליכם. אם אתם משתמשים בסלנג, סביר להניח שאוצר מילים שלכם נמוך. אם אתם משתמשים בכללות, סביר להניח שאתם בן אדם לא נחמד. יש הרבה מאוד אנשים שגם לא אוהבים את הסלנגים ואת הכללות, וסביר להניח שאתם תאבדו אותם, וחבל. בסופו של דבר, אחרי שסיימתם להקליט את הוידאו, אתם צריכים לייצא אותם. גם לייצא, צריך לדעת. אנחנו כרגע ניכנס לאופציה של ייצוב, ואתם יכולים לראות כאן מספר פריסטים שנמצאים אצלי על המחשב. יש לנו כאן את הפריסט של 1024x768, יש לנו את הפריסט הזה שאנחנו משתמשים בו, ויש את הפריסט של Full HD. אם אתם משתמשים ואם אתם מכינים הסבר לחבר, אז אתם פשוט יכולים להשתמש בפריסט שהוא על פול סקרין שלכם, זה יחסוך מכם הרבה מאוד עבודה והרבה מאוד סיבוכים. אם אתם מכינים את הסקרינקאסט לבן אדם או לקבוצת אנשים שאתם לא מכירים, רצוי להשתמש בפריסט הזה. אלה בעצם הפריסטים שאני הכנתי, אבל כדי ליצור אחד כזה ובכלל לעבוד עם אחד כזה, אנחנו יכולים לעבור לכאן לאופציה של Add או Edit Presets. ברגע שאנחנו נכנסים לכאן, אנחנו מקבלים כל מיני פריסטים שנמצאים אצלי בתוכנה של Camtasia Studio. אם אתם משתמשים בתוכנה אחרת, אתם יכולים לקחת את ההגדרות שלי שאני עושה עכשיו ולהשתמש גם בתוכנה אחרת. בואו נעבור על ההגדרות. אנחנו ניכנס לפריסט של 1280 על 720. נלחץ על כפתור Edit ונראה איזה הגדרות יש לי. קודם כל, הגודל הוא 1280 על 720 פיקסלים, כמו שכבר אמרתי. דבר שני, יש לנו כאן frame rate. מה זה frame rate? כמות התמונות לשנייה שאותה אנחנו יוצרים. הframe rate נע בין תמונה אחת לשנייה ל-30 תמונות לשנייה. אנחנו לא רוצים ליצור קובץ ענק מדי ולא רוצים לראות וידאו שהוא מקוטע. אנחנו משתמשים ב-15 תמונות לשנייה, ככה שזה נותן לנו את האופציה גם ליצור את הוידאו איכותי וגם לא ליצור את הוידאו שהוא כבד מדי. לאחר כן יש לנו keyframe. keyframe אנחנו יוצרים כל 5 שניות. למה? בגלל שאם אנחנו ניצור keyframe כל שנייה או 200 keyframe בשנייה, הוידאו שלנו ישקול המון. הפרופילים, עזבו אותם, לא קשור אלינו. לאחר מכן מגיע ה-quality. ה-quality אחראי על איכות הוידאו. אם אתם שמים 100, הוידאו שלכם כבד מדי. אם אתם שמים 1, הוידאו שלכם חוער מדי. אם אתם שמים 80,
אתם מקבלים את התמונה הטובה ביותר. אז רוצה להשתמש ב-80. אני משתמש ב-79 כדי לחסוך כמה מגה בייטים מגודל הקובץ, אבל להשאיר את הוידאו באותו צורה. אם אתם משתמשים בביטרייט, חשוב מאוד להשתמש לא ב-2000 ביטרייט, אלא ב-800 ביטרייט. עכשיו נעבור לאודיו. יש לנו כאן את האיכות של האודיו. כרגע זה עומד על 192 קילובייט לשנייה. איכות האודיו יכולה להיות 1024 קילובייט לשנייה או 6 קילובייט לשנייה. למה לא בוחרים ב-1024? בגלל שהמחשב שלכם לא יכול להפיק איכות כזאת גבוהה. האיכות הזאת נועדה רק למחשבים שבאמת נמצאים בסטודיו ומכילים ציוד באמת יקר. אם אתם מחזיקים ציוד כזה, בבקשה, אתם יכולים להשתמש. אבל הוידאו שלכם שוב פעם יצא גדול מדי. לכן רצו להשתמש ב-192 קילובייט לשנייה, ככה שאתם גם תקבלו את הוידאו עם צליל טוב, אבל גם משקל נמוך. נלחץ על כפתור הבא. אנחנו לא נשים שום ווטרמרק, אבל אם אתם רוצים לשים ווטרמרק מסוים, תעשו אותו על איכות של שקיפות 70%. עד כאן אני הייתי ארתור, ונתראה במדריך וידאו הבא. בינתיים, ביי ביי.